ואז הוא כאילו כועס על זה שהוא רוצה שלא יחב לו. נכון. הוא סובל מזה. שזה התקדמות של שנות אור, שזה התקדמות של שנות אור. הסבל שלו לא בגלל הכאב, ולא בגלל שהוא רוצה לשנות, אלא בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את הכאב. זאת אומרת, לא רוצה, לא רוצה, זה כאילו, לא רוצה שהוא לא רוצה, זה בעצם כועס על זה שהוא רוצה לשנות. נכון. שזה תביני, זה דבר גדול מאוד להבין את זה בכלל, להבין שזה השורש שרע לו לא בגלל הכאב, ולא בגלל שהוא רוצה לשנות את הכאב, אלא בגלל שהוא לא רוצה את זה שהוא רוצה לשנות את הכאב. ואני אומר, תלך לנקודת ההתחלה, ואם תלך לנקודת ההתחלה, לדוגמה, למה הדברים קורים, או מה זה אני, מה זה לא אני, מה זה המציאות הזאת, אתה בסופו של דבר תחווה השתוות. אתה מבחינתך רוצה לשנות ולא רוצה לשנות, זה אותו דבר. אין הבדל בין טוב לרע, זה אחד, זה לא משנה בכלל. רוצה לשנות ולא רוצה לשנות, שניהם טובים או גרועים באותו מידה. תביני, כי עדיין הקושי של האנשים להבין את זה, כי הם עדיין מנסים להבין את זה במושגים של טוב ורע. רגע, אבל זה טוב או רע? כי הם עדיין מנסים להפוך את הרע לטוב. אבל לא מנסה להסביר לך שהרע זה טוב, הרע הוא רע. אין דבר כזה להגיד שהרע זה טוב, הרע הוא לא טוב. אם אתה באמת אומר שהוא טוב, אז בוא נרביץ לך, נבדוק אם באמת אתה חושב שהרע הוא טוב. הרע הוא לא טוב. בן אדם נגיד קורא לו משהו רע, ואז אומר לו טוב, גם זה טוב. אם זה באמת טוב, אז למה אני צריך להיזהר מזה בפעם הבאה, אם זה באמת טוב? אם אתה באמת אומר שזה טוב, למה אתה אומר לי לא לעשות את זה עוד פעם? זה אבל טוב, נכון? למה לא לעשות את זה עוד פעם? הרע זה רע, הטוב זה טוב. מי מחליט מה זה טוב ומה זה רע? אתה, לפי הרצון, אם אתה רוצה זה טוב, אם אתה לא רוצה זה רע, זה כל הסיפור כולו. אבל תבין, תסתכל על הדברים במקום אחר. זאת אומרת, גם כאשר טוב לך כי אתה רוצה, וגם כאשר רע לך כי אתה לא רוצה, תכיל את שני הדברים האלה. תחווה את זה מבחוץ, תחווה את זה מהמקום של האלוהים שלא עושה שום דבר. רק